שלום וערב טוב לכם. בעוד שעה ייכנס ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה, והשנה אנחנו זוכרים בשגרת קורונה מעט שונה, זוכרים בשגרת קורונה מעט שונה, ערים רבות ברחבי הארץ יעבירו את טקסי יום הזיכרון לשואה ולגבורה באמצעים טכנולוגיים, בעיקר באמצעות שידורים חיים בפייסבוק. באשדוד תלמידים יערכו טקס מול חלונות החדרים של ניצולי השואה בבית אבות, וברחובות התקיימו מפגשי זום יצירתיים לצד טקס בהשתתפות התיאטרון המקומי. אנחנו נעביר כאן את הטקס המרכזי בשעה 8, אבל לפני כן נבקש להתעדכן בכל זאת בחדשות, בתמונת המצב הבריאותית נכון לעכשיו. פרשן הבריאות של ישראל היום, רן רזניק, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז יום שני אחרי חזרה חלקית והדרגתית לשגרה, איך נראית תמונת המצב נכון להיום? תמונת המצב, חזרה הדרגתית לשגרה, כמו שקראנו בזה. הנתונים של התחלואה והתמותה בישראל הם 13,654 חולים בישראל, אלה הנתונים המעודכנים, 174 נפטרים ו-114 מונשמים, חולים מונשמים, מתוך כ-150 חולים קשים. יש בימים האחרונים, למרבה השמחה, מגמה של ירידה בהתמתנות, ירידה הדרגתית במספר המונשמים ומספר החולים קשה, אבל זאת לא ירידה דרסטית, זאת ירידה מאוד מדורגת. ואני מזכיר שמנכ״ל משרד הבריאות אמר לפני כשבוע, המנכ״ל משה בר סימן טוב, שמבחינת משרד הבריאות ההקלות היו צריכות להיות רק שיהיו עשרות חולים ביום ולא עדיין מאות חולים, אבל התחלנו בהקלות. מבחינת משרד הבריאות, שאני מניחה, רן, שנראה את התוצאות של ההקלות הללו רק בעוד שבוע ושבועיים. נכון, ולכן גם מבחינת משרד הבריאות, מבחינתו לא אמורות להיות שום הקלות נוספות בשבועיים הקרובים עד אחרי יום העצמאות, וגם יש כוונה או לפחות דרישה של משרד הבריאות לעשות ביום הזיכרון וביום העצמאות, בעיקר לקראת יום העצמאות, סגר דומה לסגר שהיה בליל הסדר ובפסח שני, בגלל החשש של ישראלים שיצאו החוצה למרחב הציבורי בהמוניהם, ויביאו חלילה להתפשטות מועצת של המגפה. כן, כשדיברת על העובדה שישראלים יצאו החוצה, אז הממשלה, משרד הבריאות, הוא פיקוד העורף עם הפנים קדימה לקראת חודש לא פשוט במגזר הערבי, חודש הרמדאן. כן, חשש גדול מאוד גם בקרב האוכלוסייה הערבית ישראלית מחודש הרמדאן. זה חודש שבו יש חגיגות וארוחות משותפות כל ערב במשך חודש ימים. זה הרבה יותר מערב פסח וערב חג שני, זה חודש שלם ברציפות. הייתה גם הצעה, ככל הידוע לי, לא עומדת להתממש, אבל זה עוד לא סופי ולא רשמי, שהייתה הצעה גם לעשות סגר כל יום בערב, בין 7 ל-10 או 11 בלילה בכל היישובים הערבים בישראל, כדי למנוע את המצב הזה. חשש גדול, אנחנו רואים את הנתונים במספר יישובים ערבים ישראלים בצפון, של התפשטות מועצת מאוד של עשרות אחוזים של המחלה, ויש חשש גדול, הרי גם כל אוכלוסייה אחת, כולם עובדים במקומות מעורבים, קונים כן. במקומות מעורבים, כך שהחשש גדול מאוד במשרד הבריאות מכל השבועיים שלושה הקרובים. כן, כמו בדיר אל אסד למשל, ואני אעדכן אותך, אתה לא יודע כי לא נכחת בישיבה הזו, אבל אני במקרה היום נכחתי בישיבה של ראשי רשויות באזור השרון, ואומר ראש עיריית טירה וראש עיריית טייבה, ממש מבקשים ממפקד מחוז דן בפיקוד העורף, הטילו עלינו עוצר של שעתיים לפני כניסת הצום ושעתיים אחרי יציאת הצום, ממש מהחשש שאנשים יפרו את ההנחיות ויצאו מהבתים. נכון, והפנייה הזאת גם הועברה לאריה דרעי ולממשלה, ואני, אפרופו מה שאת שמעת באוזנייך היום מיישובים ערבים ישראלים
בשרון, זה שזאת הדרישה ממש מראשי היישובים, ואני חושב שחייבים לענות לדרישה הזאת, אחרת עלול להיות אסון כבד מבחינת התפשטות חלילה המגפה, או התלקחות מחודשת של המגפה, אחרי שהנתונים בישראל תאחו יחסית או התמתנו בימים האחרונים. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה. ערב טוב. כן, ועכשיו אנחנו עם קצת עדכונים פוליטיים. סוף סוף הושג הסכם, כחול לבן והליכוד חתמו על ממשלת אחדות, ונמצא איתנו עכשיו על קו הטלפון מתי טוכפלד, פרשן הפוליטי של ישראל היום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. בשעה טובה, אפשר לומר, סוף סוף הוקמה ממשלה. כן, זה קורה ממש as we speak, כמו שאומרים, בזמן שאנחנו מדברים. בני גנץ הגיע למעון ראש הממשלה הרשמי ברחוב בלפור בירושלים, וברגעים אלה אמורה להתבצע החתימה. אנחנו מחכים לעדכון שהחתימה הזאת אכן בוצעה, ויש ממשלה אחרי שנה וחצי ואחרי שלוש מערכות בחירות. נראה שאנחנו יוצאים לדרך שלפחות שלוש שנים קדימה תהיה ממשלה בישראל. יש לך, מתי, איזשהו עדכון? מי התכופף? מי התפשר? על מה התפשרו בסוף? מי קיבל מה? תראי, האמת שהנקודות האחרונות שהיו במחלוקת הן היו כל כך מינוריות, שזה לא כזה משנה. זה לא כל כך משנה אם הוועדה למינוי שופטים יהיה חבר בצביקה האוזר, כי זה מה שדרש הליכוד, או יהיה חבר בנציג האופוזיציה מהשמאל. בכל אופן, אנחנו מבינים שהישורת האחרונה הייתה מאוד מאוד מינורית, ויכוח על תתי סעיפים, בטח שלא דברים שרלוונטיים לגודל השעה שבה אנחנו נמצאים. זה באמת היה כזה מינורי, כי זה נמשך לא מעט זמן. זה, נכון, אבל אם זה היה נמשך על זה שפתאום נתניהו אומר לגנץ, אני לא מוכן לרוטציה. בוא לממשלה שוויונית, בוא נקבע מראש כל מיני קווי יסוד וכולי, אבל רוטציה אין שום רלוונטיות. אז זה היה ויכוח, את יודעת, רציני, אמיתי, קנה לגבי השוויוניות בממשלה. נתניהו היה אומר, אני 59, אתה 17, עם כל הכבוד אני צריך לקבל הרבה יותר שרים ממך בממשלה, אז גם זה היה ויכוח שהיינו שומעים עליו והיינו מבינים את המהות שלו. אבל כשמתחילים לריב האם הנציג של הכנסת, אחרי שיש שני נציגים לממשלה, נציג לכנסת מהקואליציה, אז הנציג באופוזיציה, האם הוא יהיה מכחול לבן, האם הוא יהיה מיש עתיד, האם זה יהיה מתוך כחול לבן, צביקה האוזר או אדם אחר, זה כבר אנחנו מבינים שזה אלה ויכוחים מינוריים, לא על דברים כאלה מפוצצים ממשלה ומפוצצים מסע ומתן. זה שזה התעכב עד היום, זה כל צעד יצא ככה לשפר עמדות בפחים הקטנים שעוד נותרו, אבל זה לא שינה את התמונה הכללית שהצדדים פניהם לממשלה, לממשלת אחדות, וכמו שאנחנו רואים, הגיעו לקו הגמר כאן הערב לפני תחילת אירועי יום השואה. מתי טוכפלד, תודה רבה לך על הדברים האלו, תודה. להתראות. כן, ואני רוצה לומר שלום לשתי הפרשניות שלוו אותי במשדר הזה, דוקטור לימור סממיניאן דרש, אוניברסיטה העברית, שלום. ולך פלר חסן נחום, ממלאת מקום ראש עיריית ירושלים, חברת צוות תחום התנדבות בעירייה, שלום. שלום. אז דיברנו על עניינים פוליטיים, אז נתחיל איתך לימור, אפשר לומר בשעה טובה, שני הצדדים התכנסו לכדי הממשלה, עשו את המעשה הבוגר המתבקש. לחלוטין, אני חושבת שזה באמת בשורה טובה לעם ישראל, למדינת ישראל, שתקום פה ממשלה. ממשלה מלוכדת, אחראית, ממלכתית. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד קשה מבחינה בינלאומית, מבחינת משבר אדיר, כלכלי, בריאותי. צריך ממשלה מכהנת, שיש כנסת מכהנת וכנסת לא לאומתית, שוועדות הכנסת נשלטות על ידי הקואליציה, ואפשר להעביר חוקים, אפשר לעשות את כל מה שיצטרכו לעשות בתקופה הקרובה. אני שמחה מאוד, אם אני מבינה נכון, ואכן שחלק מקווי היסוד של הממשלה הם בהחלט קווי יסוד ימניים, ואת זה צריך להבין שבסך הכל יש פה הישג אדיר, שעם 58 מנדטים אנחנו מקבלים ממשלה שיש לה קווי יסוד מאוד מאוד לאומיים. השאלה באמת אם ימין תישאר בפנים, לא תישאר נכון, בפנים, מה לא, קורה, ברור, מה בדיוק כחול לבן קיבלו, ומה לא קיבלו שרי הליכוד נכון, ושרי נכון, ימין. נכון, אנחנו יודעים לפחות בחינת קווי היסוד, אני עכשיו פחות מתעסקת בחלוקת תיקים, מבחינתי חשובה האידיאולוגיה, וברמה האידיאולוגית, אם אכן תהיה פה החלת ריבונות, ואם אכן יש איזשהו סטטוס קוו והסכמה לגבי עניין המשילות, כולל הוועדה למינוי שופטים שאנחנו שומעים שזה נושא מאוד חשוב ובכלל לא נושא מינורי לדעתי,
אז יש פה כמה הישגים מאוד מאוד חשובים של הממשלה מבחינה לאומית. אני אומרת, בנוסף לצורך המיידי החירום של טיפול במשבר הקורונה. כן, השאלה באמת איזה מין ממשלה זאת תהיה ומי קיבל מה, כי לאורך כל התקופה הזו השרים של ימינה מאיימים, שאם הם לא יקבלו את מה שהם רוצים, בין היתר ענייני הריבונות, תיקים כאלה ואחרים, לפחות שני תיקים הם אמרו, הם יושבו באופוזיציה. אז אני חושבת שזאת תהיה טעות, אני חושבת שגוש הימין היה נכון מאוד שהוא עבד ביחד לכל מערכת הבחירות, זאת מערכת הבחירות אחת ארוכה שהייתה לנו בשנה הזאת, אז לכל התקופה הזאת היה נכון שגוש הימין עבד ביחד למען אותם משיגים אידיאולוגיים. קווי היסוד של הממשלה הזאת הם לא שונים מהממשלה הקודמת, צריך לזכור את זה. הממשלה ה-34 הייתה הממשלה הימנית ביותר שהייתה מדינת ישראל, ופה יש לנו קווי יסוד מאוד מאוד דומים. אם אנחנו מדברים על החלת ריבונות, ואם אנחנו מדברים על וטו בוועדה למינוי שופטים, אם אנחנו מדברים על המינוי של היועץ המשפטי לממשלה, שכדאי שגם שם זה יהיה רק בהסכמה, אז אין פה הבדל אידיאולוגי, לחלוטין לא. יכול להיות שכן, מבחינת התיקים, היות שמדובר בממשלה פריטטית, ויש פחות תיקים לחלק לאנשים, אנשים יצטרכו לבחור בין התיקים ובין האידיאולוגיה. אני מאוד מאוד מקווה שגוש הימין יסכיל להבין שככל שיהיה יותר אנשים מהמחנה בממשלה, תהיה לו יותר השפעה. כן, אז אני שמחה שלפחות הגיעו לאיזשהן הבנות לקראת אירועי יום השואה, יום הזיכרון, יום העצמאות. כן, ואני רוצה לדבר קצת איתך, פלר, מעיריית ירושלים. בואי נדבר קצת על הדברים שאתם עושים עם הפנים קדימה לקראת יום השואה ויום הזיכרון. תקופה מאוד מאתגרת, כי לא רק שניצולי השואה מציינים יום כואב במיוחד, הם גם בבתים, הם לא פוגשים את בני המשפחה, לא פוגשים אף אחד. איך מתמודדים נכון. בתקופה הזו? אז האמת שלפני חודש כבר התחלנו פעילות מצוינת. יש לראש העיר, הוא הקים צוות של התנדבות. אנחנו תמיד היה לנו אגף התנדבותי בעיר, והיה לנו הרבה מתנדבים בעיר, אבל לקראת הקורונה ממש גייסנו עוד יותר מתנדבים, ואנחנו מדברים על סיוע לקשישים בכלל, בהיקפים ממש מרשימים. אנחנו מדברים על 12,500 ארוחות מוכנות פעמיים בשבוע, שלוש פעמים בשבוע. אנחנו מדברים בפיקוד העורף שבאים פעמיים בחודש עם אוכל יבש. אנחנו מדברים על מתנדב לכל קשיש. כן. יש לנו 70,000 קשישים בעיר, וכולם קיבלו טלפון אם הם צריכים איזשהו ליווי מתנדב קבוע, לא שכל יום מישהו אחר יתקשר. אז אני חושבת שממש ראש העיר התנהג ברגישות מאוד מאוד גבוהה עם הקשישים בעיר, ויש לנו תוכנית כל כך יפה, אני חייבת לספר לכם. מחר בבוקר 1,500 מתנדבים הולכים כל אחד עם עציץ מעיריית ירושלים לעמוד חוץ הדלת בזמן הסירנה, ולתת להם להיות, שהם לא ירגישו לבד קודם כל, ולהביא מתנה מהעיר. מקסים. גם בליל הסדר עשינו פרויקט מדהים. יש גם את פרויקט הפרחים של פיקוד העורף. נכון, פרויקט הפרחים הזה, פרויקט הפרחים גרסה ירושלמי לניצולי שואה. יש לנו 11,500 ניצולי שואה בעיר. אנחנו העיר השנייה של התושב, חיפה הכי גדולה בחינת ניצולי שואה, אנחנו השנייה. ואנחנו רוצים שידעו קודם כל שלא יהיה חסר להם כלום, גם דברים פיזיים שהם צריכים, כמו תרופות, כמו אוכל, אבל גם באופן הרגשי שאנחנו שם איתם, אפילו מאחורי הדלת אנחנו שם איתם. כל כך, כל כך חשוב. בטח בתקופה הלא פשוטה הזו, שכשהם לא יכולים לצאת מהבית, ואנחנו רוצים לעבור עכשיו ליד ושם, שם נמצא הלל ביטון רוזן, כתבנו. הלל, אנחנו עם העדכון שלך לקראת הטקס, שיערך בעוד זמן קצר, בשמונה השנה, ללא כן. קהל. נכון, באמת השנה לראשונה. טקס יום השואה, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, חשוב לציין, יתקיים ללא קהל עקב התפרצות נגיף הקורונה. יחד עם זאת, יש יוזמות ברוכות אחרות שכן התחזקו השנה, אם זה מיזם של זיכרון בסלון שרק היום ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו השתתף בו, ואם זה מיזם מבורך ששמענו שממש מחר סמוך לצפירה בשעה 10 יתקיים, שוטרי משטרת ישראל יגיעו לאחד מבתי האבות בשכונת בית הכרם בירושלים ויחבקו מרחוק את אותם שורדי שואה שנמצאים בבית האבות. קצת נתונים על היום הזה מהרשות למען ניצולי השואה במדינת ישראל. חיים כרגע במדינת ישראל קצת יותר מ-190,000 שורדי שואה,
שבמהלך השנה האחרונה אותו קרן העבירה קרוב לחמישה מיליארד שקלים לרווחתם, מתוך ניצולי השואה שהגיל הממוצע שלהם הוא 84 שנים, יש קרוב ל-900 ניצולי שואה שחצו את גיל המאה, שיהיו בריאים כמובן עד גיל 120 לפחות. חשוב לציין ש-28% מאותם שורדי שואה הם יוצאי עדות המזרח שספגו פרעות, חלקם יהדות עיראק שחוו את מאורעות הפרהוד, 11% מתוכם. וכמובן אנחנו נמשיך ונדווח לכם גם המשך הערב בדיגיטל וכמובן גם בתוכניות בערוץ. כן. עד כאן ליטל. כן, הלל ביטון מיד ושם, תודה רבה לך. אנחנו ממשיכים לעניין הבא, סערת התנגדות המורים להוספת ימי לימוד בחופש הגדול. מזכ"לית הסתדרות המורים יפה בן דוד לא חוזרת בה מהאמירה שהמורים לא יוסיפו אפילו יום עבודה ביולי על חשבונם. מנגד, ראש אגף התקציבים באוצר שאול מרידור אמר, אין לי ספק שהמורים ילמדו ביולי. יש פער גדול בין המורים למי שמייצג אותם. זו חוצפה לומר שלא מקבלים כסף, המורים לא ייפגעו בתלוש, כך לדבריו. ואנחנו אומרים עכשיו שלום וערב טוב לשר החינוך רפי פרץ על קו הטלפון. שלום שלום וערב טוב למאזינים, שלום לכם. כן, אז אולי לפני שניגע בענייני חינוך, מילה שלך על הקמת הממשלה, ממשלת האחדות. קודם כל, אני חושב שאנחנו עומדים דקות ספורות לפני כניסת יום השואה, ואנחנו נמצאים לפני באמת האירוע הקשה ביותר שעם ישראל חווה באלפי השנים האחרונות, של אירוע השואה, 6 מיליון, ומאפר קמנו ובנינו מדינה, ואנחנו היום נמצאים כאן באמת בעם גאה בארצו, עם צבא, עם פוליטיקה, ובערב הזה, בערב המורכב הזה, הקשה הזה, שכל בית, הרבה בתים בישראל, גם הבית האישי שלי, יש לו את הסיפור הקשה והלא פשוט של השואה, אנחנו שומעים על הקמת, בעזרת השם, על הקמת ממשלה חדשה. בעיניי יש בזה סימבוליקה הרבה יותר גדולה מאשר הקמת ממשלה. זה בדיוק הרוח הגדולה של מדינת ישראל, שמאוף החול קמה לתחייה וממשיכה את הדרך. כן, כשאתם קיבלתם כבר איזה שהם פרטים על מה בכל זאת ימינה תקבל, האם עמדו בתנאים שאתם הצבתם לראש הממשלה נתניהו? אני לא שמעתי, סליחה. אני שואלת, האם אתם קיבלתם איזה שהם פרטים בעניין התנאים שימינה הציבה לאורך כל הדרך לראש הממשלה נתניהו בתמורה לכניסה לקואליציה, לממשלה? אני מעריך שהדרך, קודם כל אני חושב שהקמת ממשלה זה באמת צורך לאומי. אני מכיר גם את נתניהו וגם את גנץ, אני חושב שהם יוכלו לשתף פעולה, לשניהם יש אחריות לאומית, וזאת תהיה בשורה גדולה שתקום לנו ממשלת חירום לאומית. אנחנו מטבע הדברים נהיה ממשיכים במסע ומתן. אני לא מפרט את הפרטים של המסע ומתן, אבל ברור שהדבר העקרוני שחשוב לנו זה קווי יסוד בסוגיות העקרוניות, לראות שאנחנו מדברים ומתהלכים ביחד, ומתוך זה אני מקווה ומאמין שהשותפות הטבעיות של הליכוד יהיו, יקבלו את המקום הראוי להן. אוקיי, אז עוד לא לגמרי הצלחנו לחלץ ממך תשובה, אבל בוא נדבר קצת על ענייני חינוך. מה יש לך לומר היום למזכ"לית הסתדרות המורים יפה בן דוד, שאומרת שהמורים לא ילמדו אפילו יום אחד במהלך חודשי הקיץ? קודם כל, אני רוצה להגיד דבר מאוד מאוד ברור. המורים עושים עבודה נפלאה בלמידה המקוונת. הם נכנסו לנושא הזה בכל הכוח. יש לנו, אנחנו דואגים, יש לנו מפקחים, המנהלים, המורים, יש קשר אישי עם התלמידים. זאת עבודה, זאת השקעה, והעבודה וההשקעה הזו ראויה שיהיה לצידה שכר. זה ברור שזה ככה, וברור שאף אחד לא מתכוון שהם יתנדבו. השאלה, מה יהיה גובה השכר? הסתדרות המורים כבר הכריעה על 9 ימים שנותנים פירושו של דבר על גובה השכר שהיה עד פסח. אנחנו עכשיו נמצאים בהמשך העבודה של הלמידה המקוונת, ולדעתי אנחנו נצטרך
לא יהיה מנוס מלהוסיף עוד כמה ימים ביולי, אני לא יודע עוד אז כמה... אז אני רוצה להקשות עליך ולשאול אותך בעניין הלמידה המקוונת, כי יש מחאת הורים נרחבת נגד הלמידה מרחוק וטענות שהיא פשוט לא אפקטיבית. למה משרד החינוך לא מודיע פשוט על ביטול הלמידה המקוונת כבר מעכשיו והשלמת הימים האלה בקיץ? אנחנו נפגשים באמירות מגוונות, רוב האמירות מדברות, יש לנו, אמרתי לך, יש לנו מערכת פיקוח מאוד מאוד רצינית, אנחנו עושים סקרים, אנחנו עושים שאלונים יומיומיים, ואני רואה שלאט לאט יש, הדברים הם מתקבלים, ואנחנו מסדרים את זה באופן כזה שהשידורים יהיו במגוון אי קצה, ומשפחה תוכל לפנות זמן לכל ילד מול המחשב, מול הסמארטפון, למטלות, לשיח. מאוד חשוב לי, ואני רוצה להדגיש את הדבר הזה, מאוד חשוב לי שכל מורה וכל ילד יהיה ביניהם קשר, שיהיה קשר אישי. זו תקופה מאוד מאוד לא פשוטה. אתה מדבר על הקשר האישי, אבל אתה שוכח את ההורים שיאלצו להישאר בבית עם הילדים בחודשי הקיץ ולא ללכת לעבודה, דבר שישפיע על המשק, ישפיע על ההורים. איך הולכים לצאת מהסבך הזה? אז אני מעריך שאנחנו נצטרך, ולא יהיה מנות מזה שחודש יולי יהיה חודש שאנחנו נעבוד בו בכל מיני דרכים. אני גם מחפש עם האוצר דרכים כדי לסדר את זה שתהיה עבודה ולפתות את המורים בהתאם. וחודש אוגוסט יהיה חודש חופש, חייבים את החודש חופש הזה רק כדי לסדר את כל העניינים, ואני מקווה שבפעימה הבאה כבר, מיד אחרי יום העצמאות, אנחנו כבר ניכנס לאיזושהי למידה פרונטלית בגנים, ביסודי, ונוכל להוציא את ההורים למערכת המשק ולעבוד. דבר נצרך מאוד מאוד לכלכלה הישראלית. אז אני רוצה כן להקשות עליך ולשאול אותך אם תוכל להסביר לנו באיזה מובן אפשר בכלל לדבר על למידה מרחוק בגנים, ומדוע הגננות צריכות לקבל על כך שכר מלא? הרי פרקטית דבר כזה לא באמת יכול להתקיים. הגננות, קודם כל, המטרה שלהן היא לתת מעטפת לילדים. אני אישית הבוקר ראיתי סרטון שבו ילד עומד מול המחשב ועושה התעמלות בוקר עם המורה שלו. ואני רואה ילדים ששרים ביחד, אני רואה ילדים שהם מתפללים ביחד. אבל בפועל לרוב הילדים בגיל הגן אין באמת קשב לעמוד פרונטלית מול המחשב ולהיות קשוב לגננת. אני לא מבקש עם ארבע שעות שם. נתנו עשרות רעיונות מאוד יצירתיים לגננות, ואנחנו רוצים שיהיה לזה שימוש לאורך כל היום, בבוקר, בצהריים, בערב, מצידי גם שעת סיפור בלילה, לפני שילד הולך לישון. להגיד יאללה בוא תתקשבו, נדבר איתך, נעשה את זה. אנחנו צריכים להיות יצירתיים, אנחנו צריכים לדעת שהיום הוא ארוך, וזה לא יום שבאים בשמונה והולכים ב-12 וחצי באחת. זה יום שהמורה צריך להיות חלק מהמעטפת של היום הזה, המורה הגננת, ובהחלט נצטרך לתת את הדעת על גובה השיפוי בשכר. בהחלט, כן. זה במסע ומתן. שאני יודע שהוא יהיה, ואני שותף בזה שהוא יהיה הכי הגון שאפשר כלפי העבודה וכלפי השכר בצד העבודה. כן. טוב, איכשהו המעטפת המקוונת הזאת שלא ממש עובדת תעלה להורים אחר כך בחודשי הקיץ, אבל בסדר, כנראה שאין כרגע איזושהי התכוונות להיכנס למלחמות עם הסתדרות המורים, מה שקורה לאורך השנים. השר רפי פרץ, שר החינוך, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, ובאמת שיהיה ברכה, ונעבור את יום השואה בצורה הכי טובה, ובאמת העיניים קדימה מצד אחד לסבל הגדול, אבל מצד שני גם למתנה הגדולה שקיבלנו למדינת ישראל. תודה רבה, תודה. תשמעי לימור, אני חייבת את התגובה שלך לדברים האלו, כי לא משנה מאיזה זווית, ניסיתי לשאול אותו, הוא נשאר בעמדתו שהלמידה המקוונת הזו היא חשובה, למרות שאנחנו שומעים עוד ועוד עדויות של הורים שאומרים, הילד לא נשאר יותר מ-5 דקות מול המחשב, והדבר הזה אחרי זה יקרקע את כל ההורים בחודשי הקיץ להישאר עם הילדים בבית. אני חושבת שבטווח הארוך השיקול היחיד שצריך להניע פה את מדינת ישראל, זה העניין המשקי.
אם אנחנו רוצים להתמודד עם העניין הכלכלי, ואנחנו נרצה כנראה לקראת הקיץ, ירצו לשחרר יותר קבוצות ותחומים לסוג של שגרת עבודה, יצטרך להיות מענה לילדים. אז לא ייתכן שדווקא עכשיו, כשרוב המשק עדיין נמצא בהסגר, נותנים איזשהו תפר כזה של למידה מרחוק, שאנחנו יודעים שהיא לא אפקטיבית, כל הורי יכול להעיד על זה, שזה יותר עבודה להורים מאשר לילדים, וגם זה בעצם מ-9 עד 1, אז בואו נודע על האמת, זה לא בדיוק שעות עבודה של אף בן אדם היום במשק. הוא גם מדבר על סרטונים של ילדי גנים שהוא רואה יושבים מול המחשב, ילד בגן לא באמת. ויושב בערב, ילד מדבר עם המורה, נו, מה, עכשיו זה עוד עבודה להורים גם במשמרת הלילה שלהם? צריך להבין פה, כולם צריכים להתגמש בתקופה הזאת. זה לא יכול להיות שיהיו מגזרים שלמים שיגידו, בנו לא נוגעים. עכשיו, אני מאוד מעריכה את המורים, וזה לא קשור אליהם, זה קשור לנקודת מבט רחבה על כלל המשק במדינת ישראל. כל אחד יצטרך לחשוב מה הוא עושה כדי לתרום למאמץ הזה. ואם כל אחד יגיד, בי לא נוגעים, אז באמת לא יקרה פה כלום. ואנחנו ניתקע, ושאף אחד לא יתלונן. איכשהו המדינה, אבל ככה, את יודעת, ואיך אנחנו לא יוצאים מהסגר, ואיך אנחנו לא מתפקדים. אם אתם לא מוכנים, במובן הזה להבין שאתם תצטרכו לתת סיוע בקיץ, וזה לא בהכרח, למה בהכרח בתמורת שיפוי כספי? אולי עכשיו, בגלל שאתם תעבדו פחות שעות, ותעבדו, ולא תטילו עוד נטל על ההורים. את אותן שעות תיתנו אחר כך בחודשי הקיץ. שוב, זו תמונה מאוד מאוד רחבה, ואני חושבת שפה הסיפור של ארגון עובדים מאוד מאוד חזק, זאת הסיבה שכרגע גם שר החינוך מתבטא בצורה כזאת, וזה לא נכון במבט רחב, וזה מחבר אותם לדבר עוד יותר משמעותי. הסיפור של הפנסיות התקציביות וסייני השכר במגזר הציבורי, גם בהם צריך לגעת. לא ייתכן, שוב, שכל המגזרים האחרים ישלמו, ויהיו כאלה שהם נפרדים, ובהם, בגלל הכוח הציבורי שיש להם, אף אחד לא מדבר עליהם. כן. פלר, אנחנו באמת רואים את כל אותן התמונות של בעלי העסקים הקטנים שנפגעו, וכמו שאומרת כאן דוקטור סממיאן דרש, המגזר הציבורי, מקומו מובטח, ארגונים החזקים, הסתדרות המורים, אומרים אנחנו גם לא נעבוד ביולי וגם לא תפגעו לנו בשכר. שוב, אני יש לי מקדם בבית, יש לי 4 ילדים. כן. 2 שכן הולך להם את העניין של הלמידה מרחוק, ו2 שקטסטרופה. יש 2 שיש להם בעיות קשב וריכוז, אז זה... אז אני לא רואה שהילד שלי כרגע הוא מקבל שום דבר. זה לא אומר שהם לא עושים את המאמצים. נכון. וכן, המורות מתקשות כל הזמן, איך הילד. אני רואה את זה ואני רואה את המאמץ. אבל כמו שאמרה הפרופסור, כולם צריכים להתגמש. כולם, בא לי רופא שיניים והוא סגר את המרפאה חודש. כולם צריכים להתגמש. וזה ממש עצוב שיש חלק וענף שאומר, אנחנו לא מתגמשים. שיסגרו עכשיו, סגרו שבוע לפני פסח. שזה היה אמור להיות עבודה, אז אני לא מבינה את ההתעקשות הזאת, אם זה עניין של שכר, אם זה עניין של כסף, אני חושבת שגם האוצר צריך להתגמש, גם כן קצת אולי, אבל זה לא ייתכן שילדים שיש להם בגרויות, כמו שהבן שלי יש לו, לא יהיה לו איזושהי השלמה. כן, כן, זה באמת משהו שצריך... לטפל בו ויפה שעה אחת קודם, ואולי זה הזמן בעצם לטפל מהשורש בדברים האלה. פלר חסן נחום, ממלאת מקום ראש עיריית ירושלים, חברת צוות תחום התנדבות בעירייה, תודה רבה לך. תודה. תודה. עכשיו אנחנו לעוד סיפור עצוב מהאכיפה נגד העסקים הקטנים הפתוחים, הפעם בירושלים. מוכר פלאפל קיבל קנס של 5,000 שקלים בגלל שמחר מנה ללקוח מחוץ לחנותו. תחנוניו למשטרה לא הועילו. לדברי המוכר, המשטרה הפעילה שוטרת בלבוש אזרחי שעקבה אחר הפעילות שלו. הנה דברים שאמר לשימון ריקלין וינון מגל במהלך צילומי כתבה שתשודר בשבוע הבא על מצוקת העצמאים בירושלים. לדברי המוכר, המשטרה הפעילה שוטרת בלבוש אזרחי שעקבה אחר הפעילות שלו. הנה. אנשים התקשרו, או שבאו לבקש פלאפל, רשמתי להם את זה בפתק, הם עמדו בצד שם, ונתתי להם את זה. צריכים להתפרנס משהו, אני לא מבין. אני מבין, נכון שלפני שעתיים באו והזהירו אותי וכל זה, לפני שפתחתי את כל החנות, פה הציס סגור, אתה רואה, הוא סגור. שימו לב, היא גם שוטרת. שים לב, שוטרת סמויה, היא סליטה, מסליטה. כן, זו, היא שולחה, שולחים. המשטרה שולחת אנשים סמויים כדי לעקוב אחרי סחורים. יפה, איך אני חי עם זה עכשיו? חי מת, זה מה שאני. אתה בחובות עכשיו? יש לך בעיות כספיות? כמובן שאני בחובות. מי, ראית בעל עסק שהוא לא בחובות? אני עם 200,000 שקל בחוץ, עם צ'קים בחוץ. מישהו יעזור לי בזה? בגלל זה אני מנסה עוד שקל, עוד 2, עוד 3, אבל... עברי, אנשים
מתחננים לפניי, תן לי מנה פלאפל, תן לי שניים, אני אומר להם, אני לא יכול לתת לכם, אסור לי לתת, מתחננים, אז מה אני אעשה? באמת, מה אני אעשה? לא האמנתי שאנחנו נגיע בכלל למצב כזה, שאני צריך להתחנן לשוטר עד לרשום נידו, בגלל שמכרתי מנה פלאפל. בוא תראו, כשאני פותח חנות של פלאפל, מה קיבלתי פה? זה, יש צדק בעולם? איזה? כשראש הממשלה שלנו מפר את ההודעות של עצמו, והנשיא מפר את ההודעות, וליברמן מפר את ההודעות, את גם הם מקבלים דוח כזה, דף כזה? שימו לב. כן, הכתבה הזאת תשודר בשבוע הבא. לימור, שוב ושוב אנחנו רואים את בעלי העסקים הקטנים נאנקים, ממש נאנקים תחת המצב. תראי, צריך להפריד, אני חושבת, בין המדיניות או חבילת הסיוע שהממשלה החליטה להעניק, של אותם 80 מיליארד שקלים ידועים, שבתוכם יש כספים יהודיים לאותם עצמאים ועסקים קטנים, ובין עכשיו התהליך של עד שזה יוצא לפועל. היה תוך כדי כמה ימים, שבועות כבר כמעט של חג, יש בירוקרטיה ידועה במדינת ישראל, בהרבה תחומים, בתוך משרד האוצר, ואני חושבת שעכשיו זה הזמן לשחרר את צוואר הבקבוק, להגיד שזה, ממש להקות על השולחן ולהגיד שזה חייב לצאת לפועל. אני מבינה שגם ראש הממשלה בעצם נכנס לעובי הקורה בעניין הזה, אחרי שהוא שחרר את הכספים, הוא צריך לדאוג שזה יקרה, ויפה שעה אחת קודם. לא יכול להיות שכספים שעוד היו צריכים לעבור בחודש שעבר, עוד לא ברור איפה הם נמצאים, וכבר הפעימה השנייה שצריכה להיכנס של 10,000 שקלים נוספים, כן, זה אנשים שעדיין לא קיבלו את הפעימה הראשונה. כל הדברים האלה חייבים לצאת לפועל. וגם הבעיה, אני חושבת, היא לא רק אותם מענקים, אלא כמו שאמרנו, הטיפול מהשורש בדרך שבה מתנהלים עם עצמאים במדינה. משלמים ביטוח לאומי, אין שום דמי אבטלה, אין שום ביטחונות. אז משבר הוא גם הזדמנות. הרבה שינויים שאי אפשר היה לעשות אותם כשלא היה משבר. אגב, הרבה מהסיפור של עצמאים שלא שיתפו פעולה עם העניין הזה, כן? אנשים לפעמים לא מוכנים לעשות את ההפרשות האלה לעת צרה. אז משבר הוא גם הזדמנות לעשות שינויי מדיניות משמעותיים מרחיקי לכת. אז כפי שצריך לעשות עם העצמאים, ולפי דעתי גם עם הפנסיות התקציביות וענפים אחרים הרבה הרבה יותר חזקים, צריך לנצל את זה כדי לייצר פה איזושהי תוכנית כלכלית אולי ארוכה טווח, שתטפל גם בטיפול שורש בבעיות הללו. כן, ואולי אנחנו אופטימיים שמשהו ישתנה כאן בצורות הטיפול, גם בדרך הטיפול בהסתדרות, כמו שדיברנו לפני כן, וגם... כן, משפט אחד, מדינת ישראל נכנסה למשבר הזה עם רזרבות רבות, ובמצב כלכלי מצוין. כלומר, אם זה ינוהל נכון, יש סיכוי שגם נצא מזה במצב כלכלי די טוב, שהוא בהשוואה לשאר מדינות העולם. יש לנו את האפשרות לצלוח את זה מבחינה כלכלית. כן, אין ספק. תודה, לימור. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים. שורד השואה יצחק טולק ערד בין ה-93 חזה כנער בליטה ביהודי עירו מובלים להשמדה. בשנת 43 טולק ברח ליערות והצטרף לפרטיזנים, ולאחר מכן עלה לישראל, התגייס לפלמ"ח, לחם במלחמת העצמאות והיה לקצין החינוך הראשי בצה"ל. בין השנים 72 עד 93 הוא כיהן כיושב ראש הנהלת יד ושם. השנה הוא הוציא את ספרו "זה קרה בפלנטה שלנו". אנחנו רוצים להגיד לו שלום. שלום יצחק. שלום לך ולצופים. אז יש לך סיפור חיים באמת באמת מעורר השראה, ממש משואה לתקומה. נכון, רצה הגורל שהשתתפתי בשני האירועים המרכזיים בתולדות העם היהודי ב-2000 השנים האחרונות. גם השואה, הטרגדיה גדולה, גם הקמת המדינה, כאחד הניצחונות הגדולים של העם היהודי. ואני מאוד מאוד שמח שהגורל גם אפשר לי להיות נוכח בשואה ולעשות כמו מה שיכולתי, ללחם נגד הגרמנים וגם אחר כך ללחם למען הקמת מדינת ישראל. מדהים, באמת מדהים, ואני חייבת לשאול אותך איך עוברת עליך התקופה הלא פשוטה הזו בצל מגפת הקורונה. אי אפשר לצאת מהבית, אי אפשר גם לצאת לטקסים של יום השואה. בהחלט, אני בכלל גר בדיור מוגן, כאשר אנחנו סגורים בכל בחדאים שלנו. וגם הקורונה קצת, כשאני נכנס קצת לספר שלי, שכרגע אמרת, זה קרה בפלנטה שלנו, ואני שומע שמדי פעם הרופאים באיטליה או במקומות אחרים צריכים להחליט את מי להעדיף במתן המכונות הנשמה לזקנים וחולים, או לצעירים יותר, בעדפה היא לצעירים, גם בשואה, כן, אם עיינתם בספר הזה, תמצאו ש...
הברירה בפני היהודים הנותרת גם כתמיד. אם צריך לתת, להקריב חלק מהיהודים, אז תמיד זה היה הזקנים והחולים. בעדיפות ראשונה, כשהמטרה הייתה להצעיר, להשאיר את הצעירים ואת החזקים. כן, למזלנו כאן בישראל נחסכו מאיתנו הדילמות הבאמת לא פשוטות האלו שמדינות אחרות בעולם מתמודדות איתן, אבל איך באמת אתה תציין מחר את יום השואה? אני רואה שאתה יודע להשתמש בסקייפ, בזום, שזה כבר משהו מרשים מאוד. אתה הולך לדבר עם המשפחה, עם החברים מחר? בהחלט, אני בקשר גם באמצעות הזום וגם טלפונים עם בני משפחה, ותודה לאל, יש לי משפחה ענפה מאוד, יש לי 3 ילדים, 11 נכדים ו-11 נינים. ברוך השם. פשוט סדר גודל, כלומר, זה, המשפחה שלי שעבדתי אותה בשואה. כן, ומחר אתה מתכנן לספר את סיפורך באירועי זיכרון בסלון, וירטואלים לפחות? כן, מחר יש לי כמה שיחות כאלה, יש לי גם בספר, בערב, כלומר, שעה 6, סביב, כלומר, סביב בית הפלמח, עם פלמחניקים, עם הדור השני, גם כי שיחה על הספר שלי, ויש שיחה ארוכה של בערך 50 דקות, ככה ששם אפשר יהיה להיכנס לכל הפרטים שבספר. ואם באמת יש מסר אחד שהיית רוצה להשאיר לדור הצעיר, הדור שנולד כאן בעשורים האחרונים, מה היית בוחר שהם ייקחו מסיפור החיים הכל כך מפואר שלך? תראי, שאני רוצה שיקחו איתם את המסר של כשריד השואה, וראיתי מה שבעיניי כמו שהתרחש, מה שהתרחש שם, ראיתי איך שהובילו 3,000 עיירתי להשמדה לבורות הירי, הייתי ברכבת עם 2,000 יהודים שהובילו אותם לפונר ווילנה, ואני דקות אחדות אחרי שקפצתי מהרכבת, הם הובלו להשמדה. ככה שאני רוצה שאת הטרגדיה הזו של השואה, ואת משמעותה של מדינת ישראל, שזה יובן לגדרות הבאים, ואולי אני אשתמש פה איזה מילים אחדות שקראתי לאחרונה בספרו של חיים גורי, לפני שהוא הלך לעולמו, כתב כמה שני ספרים, שבו הוא נתן ביטוי לזה שאמר, אסור, צריך לזכור מה שאסור לשכוח. כן. 4 מילים אלה. כן. כן. אז גם זה קורה, זה בסדר. זה מה שאני רוצה שהדור הצעיר יזכור. חשוב מאוד. וכל אופן יש גם משמעויות קצת כלליות בנושא השואה, לא רק לעם היהודי, אלא כן. צריך להבין לאן גזענות, לאן שמאה, לאן אנטישמיות יכולה להביא עמים. הפעם העם היהודי היה קורבן, וזה גם עלול כל אופן לקרוא לעמים אחרים, זה לא צריך לשכוח. כן. כלומר, אנושות תחמוד הרבה מהשואה. כן, יצחק טולק ערד, סיפור חיים מעורר השראה, נאחל לך בריאות ואריכות ימים, ותודה רבה לך על השיחה המעניינת הזאת, תודה. תודה לך ולמאזינים. איש מעורר השראה, ואנחנו כמובן עוברים ישר לנושא שמתקשר כל כך בטבעיות. דוח של ההסתדרות הציונית העולמית לרגל יום השואה מצביע על עלייה חדה במספר האירועים האנטישמיים ברחבי העולם מתחילת השנה. הדוח מצביע על התפשטות מגפת הקורונה כגורם מרכזי להפצת קונספירציות אנטישמיות. בנוסף, מתפרסם היום גם דוח האנטישמיות השנתי של מרכז קנטור והקונגרס היהודי אירופי, שהוא מצביע על עלייה של 18% במספר התקריות האנטישמיות האלימות החמורות ב-2019. יעקב חגואל, סגן יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, שלום, ערב טוב. ערב טוב. ראינו כבר מתחילת התפרצות מגפת הקורונה לעלייה במספר האירועים האנטישמיים. שוב, היהודים הפכו להיות השעיר לעזאזל של בעיות העולם. בהחלט, זה ריטואל. זה משהו שקורה כל הזמן. ברגע שיש משברים במקומות מסוימים, זה יכול להיות משבר לוקלי, משבר עולמי, כמו שאנחנו רואים פה עכשיו, מחפשים אשמים. ושמחפשים אשמים, האנטישמים גורמים לכך שיבינו שהיהודים הם אשמים.
אז בחלק מהמקרים היהודים אשמים כי הם המציאו את הקורונה, והם פיזרו את הקורונה, והם מפזרים את הקורונה, וכבר יש ידיעות על כך שהיהודים אוטוטו מביאים את החיסונים נגד הקורונה, והתרופות נגד הקורונה. ויש פה ממש תורה שלמה סביב העניין הזה. יש פה, צריך לעצור את זה עכשיו, צריך לעצור את זה תוך כדי האירוע עצמו, צריך להבין, אם אנחנו לא נגיב על זה, אם אנחנו לא נאמר, חברים, התבלבלתם, לא בכל דבר היהודים אשמים, כן? צריך לבדוק את הדברים, צריך להעיר על הדברים, ואני אומר, צריך להסתכל על זה גם היום בעולם הווירטואלי שאנחנו חיים בו. כן? עם ילד בן 10 שיושב היום בשוודיה, ולא יודע מה זה יהודים אפילו, כן? והוא שומע שאותם יהודים הם אלה שעושים את מה שהוא עושה, מה שהוא סובל ממנו היום, מה שהעולם סובל ממנו היום, אנחנו מגלים פה דורות שהולכים לשנוא עוד יותר את היהודים. וצריך להגיב על זה, והממשלות בעולם, לצערי, לא מגיבות על זה. זה נכון שהן עסוקות עכשיו כל אחת בתוך המשבר שלה, זה גם המשבר הבריאותי, זה גם המשבר הכלכלי, אבל גם המשבר התודעתי הזה, כן? שהולכים ומנסים לייצר את הדה-לגיטימציה הזאת נגד היהודים, צריך לעשות לזה סוף, ואנחנו כאן... כשאגב, באיזשהו מקום ההתפרצות המגפה הזו, נכון שהייתה התפרצות מאוד גדולה בקהילה החרדית היהודית בברוקלין, בארצות הברית, אבל כל אותם אירועים אנטישמיים באים אחרי שנה שהייתה גם ככה הקטלנית ביותר בתולדות יהודי ארצות הברית, אירועי ירי, מסעות של דקירות, כלומר, היהודים בארצות הברית לא ידעו מעולם כזו שנה. חד משמעית, אנחנו צריכים להבין... העשור הזה, העשור הזה זה העשור הקשה ביותר מאז השואה שעבר על העם היהודי בתפוצות, בכל העולם, לא רק בארצות הברית, בשנה האחרונה ביתר סט בארצות הברית, אבל תראית יהודי אירופה, יהודי אירופה חוששים לצאת לרחובות, לא בימי הקורונה, חברים, הם חוששים לצאת לרחובות עם סיימנים יהודיים, כי הם חוששים שהם יחטפו מכות, הם חוששים שיעירו להם הערות, אי אפשר לגדל ילדים היום בתפוצות, ברמה הזאת של ללכת עם סממנים יהודיים. זה חשש אמיתי, ואנחנו מכאן, גם אנחנו יושבים בציון, וגם אנחנו בהסתדרות הציונית העולמית, צריכים לראות איך אנחנו היום עוזרים לאותם יהודים להרים את הראש בגאווה יהודית. אני חושבת שעומד בפניכם גם אתגר כפול, כי לא רק האירועים האנטישמיים, אלא גם התפרצות מגפת הקורונה שמביאה לביטולים, ביטולים של לימודים בבתי ספר יהודיים, אירועים ב-JCC, כלומר, כל מארג החיים היהודי הולך ונעלם, וצריך להבין איך משמרים את זה, בתי כנסת שסגורים. כלומר, צריך להבין איך מתנהלים בכל הדבר הזה. הקהילות היהודיות נמצאות במשבר גדול מאוד. אנחנו בהסתדרות הציונית הולכים לקיים שיחה עוד השבוע, שיחת זום גדולה מאוד, עם מנהיגי קהילות יהודיות בכל העולם. ואנחנו רוצים לראות איך אנחנו עוזרים להם גם במשבר הקורונה שכולנו נמצאים בו היום, ופה יש פה אחווה אמיתית, אבל להם יש פה עוד משברים אדירים. המשבר הגדול ביותר הוא באמת המשבר של הקהילות. המשבר הכלכלי הזה הולך לפגוע בחינוך היהודי בתפוצות. שהוא כידוע הרבה יותר יקר מחינוך. נכון, היום, אם היום הורה צריך לשלם עשרות אלפי דולרים על חינוך יהודי בארצות הברית, הוא לא יוכל לשלם אותם בעוד שנה. זה משהו שצריך להבין אותו, ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו נרתמים לעניין הזה היום, כמו שהם נרתמו דרך אגב, שאנחנו היינו במשברים פה. כן. עם אחד אנחנו. כן. לימור. יש משהו מאוד מעניין, שמעתי הבוקר את מנכלית הליגה נגד השמצה, קארל נוריאל, שהיא אמרה, יש פה בעצם שני גלים שונים של אנטישמיות. אחת, זו דווקא האנטישמיות הקבועה שיהודים מייצרים וממציאים ושולטים בכסף ובכל הדברים בעולם, וגם האנטישמיות הישנה שיהודים מפיצים את המגפה, כלומר, למשל, החרדים בברוקלין, כדי להתעשר מהווירוס, החרדים בברוקלין אשמים להפצת המגפה בניו יורק, כלומר, אותם דפוסים של להסתכל על היהודים, החרדי, הדתי, והמיתוס הזה שהם, כמו שאגב היה בתקופת המגפה השחורה, הם אשמים, הם אלה שמפיצים את המגפות. אז ממש, אנחנו רואים פה את הזן הישן הזה של האנטישמיות, שהוא מאוד מאוד מסוכן. לא נעים להגיד שגם בארץ התנהגו ככה, לצערי הרב, בחלק מהמקומות כלפי תושבי בני ברק. כן. ואני חושבת שאם אתה מדבר על העשור הקשה ביותר, צריך, אי אפשר שלא לשזור את זה עם אנטי-ישראליות. כלומר, הניסיון שהיה משך שנים להפריד בין זה, שאפשר להיות נגדת מדינת ישראל, אבל זה לא אנטישמיות, יותר ויותר אנחנו מבינים שכל מה שקרה בתקופה האחרונה עם ה-BDS וההתעצמות של הארגון הזה בכל מדינות העולם, בא לידי ביטוי באותם ביטויים אנטישמיים שאנחנו נראים עכשיו. כלומר, יותר ויותר מדינות מבינות שסיפור של BDS הוא סיפור אנטישמי, הוא לא רק אנטי-מדינת ישראל,
יפה שעה אחת קודם שגם מדינת ישראל יבינו את הנקודה הזאת. ונקודה אחרונה לגבי הקהילות, שיש פרויקט מאוד יפה שהבנתי שעושים אותו בכמה ארגונים יהודים, זה חינוך לחוסן בקהילות יהודיות בעולם. כלומר, כשאנחנו מדברים פה על חוסן מול טרור, מול אירועים אחרים, אז שם חוסן מול התמודדות עם אנטישמיות ואירועים אלימים אחרים. אגב, כבר בשנה האחרונה אנחנו רואים בבתי כנסת מאמנים את אנשים למטלות אבטחה כאלה ואחרות, מתחמשים, שמים קודם בכניסה לבית הכנסת. זה מצער מאוד, אבל זה רק צריך להבין שכמה אנחנו לא מוגנים בשום מקום בעולם. זה ממש משמעותי הסיפור הזה. כן. ואנחנו רוצים לעבור לעניין הבא. גם במשרד החוץ ארגנו השנה טקס לרגל יום השואה, רק שהפעם היה מדובר בטקס מעט שונה, דיגיטלי, שהועבר בעמוד הפייסבוק לראשונה. שם גם הוקראו עדויות של ניצולים, ומי שהנחה אותו הוא אחד הצוערים של משרד החוץ, אלעד שושן, שלום. ערב טוב איתנו. אז ספר לנו על הטקס הדיגיטלי שנערך היום במשרד החוץ. הוא אפילו מרגש מבדרך כלל, כי הקשישים האלו ניצולי השואה לבד השנה ביום השואה. נכון מאוד, נכון מאוד. אני מגיע מעשייה של קרוב לשבע שנים בקרב שורדי שואה, גם בתחום הרווחה וגם בזיכרון. ניהלתי עד לפני חצי שנה את זיכרון בסלון, ומכיר היטב את הקושי הרב שיש להרבה מאוד קשישים, במיוחד בשורדי שואה, בבדידות שקיימת. במשרד החוץ אפשרו לי ולכל שאר הצוערים בקורס בעצם לקחת חלק משמעותי מאוד בלעצב, לתכנן ולהוציא לפועל טקס שמשלב גם עדות של הגברת מילה מנדל שריגשה את כולנו, וגם נוסיף תכנים נוספים בתחום הדיפלומטיה וסיפורים אישיים של כולנו. דבר שבהחלט עזר לנו להתחבר, גם אם אנחנו לא ביחד, התאחדנו בסופו של דבר בפלטפורמה הזו כדי לראות איך אפשר לייצר את הביחד שאנחנו מחפשים לעשות בערב. ומה, ובעצם שידרתם עדויות של ניצולים ואנשים מכל העולם האזינו לאותן עדויות? אז מה שקרה... אנחנו יכולים לראות באמת ברקע את מה ששודר היום בפייסבוק לייב שלכם. שידרנו את כל הטקס בעצם בלייב, כי רצינו שקודם כל כולם יחוו את זה. משרד החוץ כיום עובד קשה מאוד גם על החזרת עשרות אלפי ישראלים לארץ וגם על רכש וציוד מיגון שהוא מביא לארץ בעקבות הקורונה, ורצינו לראות איך אפשר במעט להקל אולי על השגרירויות והדיפלומטים שנמצאים מחוץ לישראל בגישה ישירה לעדות, בגישה ישירה לתוכן שאנחנו רוצים להביא ולהנגיש, וכאלה כך אנחנו רוצים לראות איך אפשר להרחיב את הזיכרון הזה כדי שהוא יגיע לכולם ושהם יוכלו לסופו דבר להפיץ את זה הלאה לקהילות המקומיות שלהם, גם לישראלים וליהודים, וגם לקהילות המקומיות שהם לאו דווקא. כן, ואני באמת רוצה לדבר איתך גם על שלל הפרויקטים שניהלת מזיכרון בסלון דרך פרויקט אורחי הכבוד, אבל לפני שנגיע לשם אני רוצה אולי להתחיל מהסוף, כי ממש לא מזמן אתה, אלעד, החלמת מקורונה, אחרי חודש של אשפוז קשה. נכון, נכון מאוד. לצערי... הייתי מושפז כמעט חודש וחצי עם קורונה, הייתי בין הראשונים שנדבקו, והיה תקופה מאוד, מאוד לא פשוטה, תסמינים מאוד קשוחים, ולמזל יצאתי ממש לפני כמה ימים, ובזמן השהייה שם, כדי לראות איך אני יכול להסיק את עצמי גם באיזושהי צורה, וגם ליצור קצב החלמה שטיפה יותר מהיר וטיפה יותר משמעותי, כי רציתי כבר לחזור לתלם, אז התחלתי לפגוש הרבה מאוד אנשים מהגיל השלישי, ושביניהם יש גם שורדי שואה בבית חולים השרון שבו הושפזתי. Mm-hmm. ופשוט לקחתי סוג של פרויקט על עצמי, להכיר אותי אליהם, לשמוע מהם מה קורה, לראות בעצם מה הקשיים שלהם, מה הפחדים שלהם, הרבה מאוד בעולה שאני קושי בהסתגלות באופן טבעי, עם פחד מהלא נודע. אז אני ראיתי לנכון לעזור להם, להבין קודם את התהליך, להבין לאיפה הם הגיעו, להסביר להם את זה, לשבת איתם, לשמוע על המשפחות שלהם, לדבר עם המשפחות שלהם ולחבר בינם לבין ה... חולים עצמם. לתת להם בעצם תמיכה נפשית בתקופה הלא פשוטה הזו. בדיוק, בדיוק. התמיכה הזאת בסופו של דבר היא הדדית, כי כמו שאני תומך בהם, אז בסופו של דבר זה גם עזר לי, כי השיחות איתם הן הולכות בצורה דואלית. אני גם מפיק מזה הרבה מאוד, כי זה פשוט נעים ונחמד לדבר, לשוחח עם אנשים שעברו כל כך הרבה, והם פשוט חוששים, לא נודע. כן, אז בוא באמת נדבר על עוד פרויקט שאתה יזמת, פרויקט אורחי הכבוד, שבו בכל שנה אירחתם סעודות חג לניצולי שואה, עד לאחרונה גם קיינת כמנכ״ל זיכרון בסלון. איך השנה בעצם הולכת לראות התמיכה שלכם בניצולי השואה, כשאי אפשר לארח אותם לארוחות חג בתקופה הקרובה, בפסח גם לא היה אפשר?
מה בכל זאת כן אפשר לעשות כדי לעזור לאותם ניצולים השנה? אז את צודקת לחלוטין, יש תקופה קשה שאנחנו חווים אותה כרגע, וגם עתידים לחוות אותה בהמשך. אני בעצם מבית החולים שאני הושפסתי בו, אני ניהלתי את המערך של אורחי הכבוד בהתנדבות, כדי לראות איך אפשר לייצר מצב שהסעודת חג שבדרך כלל הם מגיעים אליה, מדי חג, תבוא אליהם. בעצם מתנדבים יצרו איתם קשר, ידברו איתם, ישאלו לשלומם, יעזרו להם בכל מה שצריך, במידה וצריך תרופות, במידה וצריך אוכל, או אפילו אוזן קשבת. לשמוע מה קורה איתם, לדאוג שהם לא יהיו לבד, והדבר הזה גם הלך ובא לידי ביטוי גם בזיכרון בסלון. השנה, והאמת, ממש עכשיו, ברגע זה, קוראים עשרות אלפי סלונים ברחבי העולם ובארץ כמובן, שבו הם מקיימים אותו בצורה, כמו שאנחנו מקיימים את הרעיון הזה, בזום, בפלטפורמה דיגיטלית מסוימת, כדי שהזיכרון עצמו לא ישכח, ותהיה משמעות נוספת לשמיעה של העדות, כי לצערנו, מדובר כאן לשון חול. לא רחוק היום שבו אנחנו לא נשמוע, נוכל לשמוע את זה מגוף ראשון, ואנחנו רוצים למצות את המצב הזה, את כמה שאפשר כדי לחבק אותם ולעטוף אותם, כן. לא רק בערב יום השואה, אלא גם בשאר השנה. כן, כל כך, כל כך חשוב. אלעד שושן, צוער משרד החוץ, תודה רבה לך על הדברים האלה, ישר כוח על העבודה הברוכה, ובהצלחה בסוף הקורס. תודה רבה ליטל, תודה. כן, העולם משתנה, יעקב, כלומר, אנחנו נצטרך ללמוד איך הם מתנהלים סביב הדבר הזה בשנה הקרובה. אם זה מקומות עבודה, אם זה התנהלות מול קשישים, התנהלות מול ההורים שלנו, כל הדבר הזה, המציאות כפי שהכרנו אותה משתנה לנגד עינינו. אין ברירה, זה מה שצריך לעשות. כן, וגם אתם שומרים על קשר אחר בעצם, אני מניחה, עם הנציגים שלכם בתפוצות, עם הקהילות שאתם עובדים איתן בתפוצות. בהחלט, צריך להבין, הסגר הזה שיש הוא סגר עולמי, כן? וישנם קהילות שפשוט קיבלו מאיתנו את המידע, ישנם, רוצה לומר, ישנם קהילות שהקשיבו בתשע בערב לראש הממשלה נתניהו, ועל פי מה שהוא אמר להם זה מה שהם עשו, כן? כי יש מדינות שלא ניהלו את העניין הזה, לקח זמן עד שהם הבינו את גודל המשבר שהם נכנסו אליו, ואנחנו היום בהחלט אחת הבעיות שלנו זה שאנחנו רחוקים מהם. והכלים שלנו היה להטיס שליחים, להביא אנשים, מחנות הקיץ, יש היום ציפייה לראות אם יש מחנות קיץ או אין, ויש סבירות גבוהה שלא יהיו. כן? וזה היה אחד הכלים הגדולים שלנו להעצים את התודעה היהודית, את הזהות היהודית, הגאווה היהודית, הקשר של עם ישראל, ארץ ישראל, ואנחנו מנסים היום לבנות מודולות, מרחוק, מודולות אינטרנטיות, מודולות אחרות, כן. כדי להגיע ולהמשיך לעשות את העבודה שאנחנו עושים לאחד את עם ישראל. כן, זה כל כך חשוב בתקופה הזו, דווקא בתקופה הזו, לשמור על קשר עם כל אותם ניצולי שואה לימור, גם להנציח את הסיפורים שלהם, לתעד את הסיפורים שלהם, וגם להיות איתם בקשר יומיומי, כי הם לא יכולים באמת לצאת, שמענו את יצחק, הוא בדיור מוגן, ממש. הוא לא באמת יוצא מהדירה שלו. ממש, זה די טרגי שדווקא האוכלוסייה הזאת, שבסוף, גם אם בכלל עם כל הסיפור של הקורונה, כן, שכל אוכלוסיית הקשישים, זה בסוף האוכלוסייה שהכי נפגעת, לא רק בריאותית, נפשית, חברתית, מבודדת, תהיה מבודדת כנראה עוד זמן רב, ואני חושבת שכולנו צריכים לראות כל אחד בחלקת אלוהים הקטנה שלו, איך הוא נותן כאן יד וחושב מה הוא יכול לעשות. גם לגלות אחריות חברתית וציבורית, אם אנחנו נסייע בצמצום הפצת המגפה בדרכים שלנו, ונשמור על הכללים ונגן על האוכלוסיות הקרובות לנו, אז ידבקו פחות אנשים, ולאט לאט אולי ניתן יהיה לפתח פה איזושהי שגרה אחרת. כן, תודה רבה, דוקטור לימור סממיין דרש, יעקב חגואל, תודה. אנחנו סיימנו מיד אחרינו הטקס הממלכתי לשואה ולגבורה. המשיכו להנציח את זכר השואה, את זכר יקירנו ואת סיפורי הגבורה הרבים והכל כך חשובים. אנחנו נהיה כאן מחר, החל מהשעה 13:00.